פ"ח, מה קורה כאשר אדם שוכח להזכיר רצף חליצנו, או יעלה ויבוא בשבת ובראש חודש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כותב פה הטור, עמיק לשבת ויום טוב. רגע, לפני רגע, טעה ולא הזכיר יעלה ויבוא. סליחה, לפני רגע, טעה ולא הזכיר שיש שבת, אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עם שם ומלכות, ממש מלכות, שנתן שבתות למנוחה לעמו ישראל באהבה להיות ולברית, ברוך אתה השם מקדש השבת. פתיחה בברוך אתה השם וסיום בברוך אתה השם. יש פה טעה ולא הזכיר יעלה ויבוא ביום טוב, אומר ברוך אתה השם אשר נתן ימים טובים לישראל לששון ולשמחה את יום פלוני, ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים. גם ביום טוב חוזר, פותר בברוך וחותם בברוך, אם זה הרב"ד אומר להזכיר ששון, כולם חולקים עליו, וצריך שם מלכות, כן. ואם יקלה שבת ויום טוב בעד הדדי, כולל ואומר ברוך שנתן שבתות למנוחה לעמו ישראל באהבה לאות ולברית, וימים טובים לעמו ישראל לששון ולשמחה ולזיכרון, ברוך אתה השם מקדש השבת. למעשה הטור כאילו מדלג על את יום פלוני, את יום חג המצות הזה, את יום חג הסוכות הזה, גם זה להזכיר. כן, ועד הסגי בהח ברכה, אני מילא זה לא פתח בהטוב והמיטיב, אבל פתח בהטוב והמיטיב חוזר לראש. זאת אומרת, כל מה שהוא נזכר, דילג יעלה ויבוא, דילג רצף החליצנו, חוזר, אומר את התוספת הזאת עם שם ומלכות. צריך להבין, גם בשבת וגם ביום טוב, אם לא אמר יעלה ויבוא או לא אמר רצה, שבת ויום טוב, מאחר ויום טוב יש שתי סעודות מחויבות, ובשבת שלוש סעודות מחויבות, אז אפילו בשבת מסתפקים לגבי סעודה שלישית, תראה את זה בהמשך, אבל שתי סעודות בוודאי מחויבות בשבת וביום טוב, ולכן אם לא אמר יעלה ויבוא או רצה וחליצנו, בשבת או ביום טוב חוזר לתחילת ברכת המזון, צריך לחזור לברכת המזון. אם נסגר לפני שהתחיל הטוב והמיטיב, יכול להשלים את האמירות האלה. אז בשבת לחוד או ביום טוב לחוד, בשבת זה יום טוב יחד. יש פה שאלה שמקשה אותה הביאור הלכה, למעשה נשאר בלי זה. קודם כל אולי נעיר, מה קורה אם אדם אין לו בסידור את הנוסח? אומר המשנה ברורה, עם אולי לשון השולחן ערוך נראה, טעה ולא הזכיר שיש שבת, אומר ברוך אתה השם שנתן שבתות למנוחה לאות ולברית, ברוך אתה השם מקדש השבת, יום טוב אותו הדבר, ימים טובים לששון ושמחה, את יום חג פלוני הזה, שהטור לא מזכיר, שולחן ערוך מוסיף להוסיף את יום חג פלוני הזה, ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים, חל בשבת ויום טוב, מקדש ישראל ושבת והזמנים, כן. וכל ברכות הללו הם בשם ומלכות, ועד הסגי בערך ברכה, דווקא כשנזכר קודם שהתחיל הטוב והמיטיב, גם השולחן ערוך כמובן לפני שהתחיל הטוב והמיטיב, אבל אם לא נזכר שהתחיל הטוב והמיטיב, צריך לחזור לראש ברכת המזון. מקשה הביאור הלכה, אומר ביאור הלכה בסימן קי"ד, למדנו שכל זמן שאדם לא מתחיל את הברכה הבאה, עדיין יכול להשלים לברכה הראשונה. למשל, מי שביום טוב, בראש חודש, אפילו בראש חודש בבוקר, ראש חודש בערב, לא, אבל בראש חודש בבוקר, טעה ולא אמר יעלה ויבוא, ולא פתח עדיין במודים. סיים את רצה, ולא אמר יעלה ויבוא, ומחזיר שכינתו לציון, ונזכר שם שלא אמר יעלה ויבוא בראש חודש בבוקר. בראש חודש בלילה לא חוזרים ממילא. אבל בראש חודש בבוקר, אומר השולחן ערוך, אומר באותו מקום שנזכר, אומר יעלה ויבוא במקום הזה, הוא ממשיך, מודים אנחנו לך, כמובן בלי חתימה של רצה. זאת אומרת, למדנו את זה גם לגבי משיב הרוח ומוריד הגשם, ותן תעל ומטר לברכה, שאם לא אמר, לא אמר ותן תעל ומטר לברכה, ולא לא התחיל עדיין בתקע בשופר גדול, אומר ותן תעל ומטר לברכה, ולא חוזר על הברכה. שואל המשנה ברורה, אם כן מי שנזכר לפני הטוב והמיטיב, למה שלא יחזור ויגיד את האור צבע חליצנו, או יעלה ויבוא, לפני הטוב והמיטיב, כמו שלמדנו שם, והוא נשאר בעצם, כן,
דן כאן מפלפל, אם דין זה דה השולחן ערוך, מה הוא בעצם אומר? דין זה דה השולחן ערוך בסימן קוף י' ד' לאו מילתא ברירא, כמה ראשונים פליגי על זה, אין שם לאול בבירור הלכה, נכון, הבירור הלכה בסימן קוף י' ד' אומר שיש כמה קדמונים שאומרים שלמרות שלא התחיל בברכה הבאה, עדיין לא יכול לומר במקום וצריך לחזור לראש הברכה ולראש התפילה. ומכל מקום, לפי דעת השולחן ערוך הנעל צריך עיון למעשה. אז זהו, המשנה ברורה, נשאר בצריך עיון, לא פותר את הבעיה, לא פוסק הלכה איך ומה. לא ראיתי אף פוסק שאומר שבאמת אם נזכר קודם הטוב והמתי ויגיד רצה או יעלה ויבוא ולא את הברכה המיוחדת הזאת. נראה שמאחר ותקנו חכמים ברכה מיוחדת כזאת, משמע שבמקרה הזה לא רצו שיעשה כדעת השולחן ערוך בסימן קוף י' ד'. כן, מכל מקום זה שאלה מעניינת של המשנה ברורה. כן, כל זה זה בעניין שבת ויום טוב. שבת ויום טוב שיש סעודות מחויבות. צריך לכבוד את זה. אבל הטור ממשיך. אולי נראה לפני כן עוד נקודה אחת, לפני שזה כתב אדוני אבי רוזל. יש אומרים, כיוון שלא סיים ברכת הטוב והמתי, ואינו צריך לחזור לראש ברכת המזון, אלא חוזר לתחילת בוני ירושלים, ולא מסתבר לי, אומר הטור, אלא חוזר לתחילת ברכת המזון, וכן כתב הרמב״ם. כלומר, הראש אומר, יש לו עוד תחנה, אם לא סיים את הטוב והמתי, אז לא חוזר לראש ברכת המזון, אלא חוזר לבוני ירושלים, אומרת רחם, חוזר לזה. הטור באמת פלא, אבל הוא חולק על הראש ואומר, לא, כלומר מי שהתחיל כבר בהטוב והמיטיב, לדידן חוזר לראש ברכת המזון ולא לזה. והטור מוסיף, רק נתחיל את זה, ואם טעה ולא הזכיר בשל ראש חודש, הטור מסם את ראש חודש אחרון, מדוע? כי בראש חודש אין חובה ליטול ידיים ולאכול פת. בראש חודש אסור לצום, אבל יכול לאכול פירות, ירקות, בשר, גבינה, דגים, יכול לאכול את הכל ולברך. בזה הוא לא צם, אבל הוא גם לא נוטל ידיים. אין חובת נטילת ידיים בראש חודש. ולפיכך, מי ששכח ולא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון של ראש חודש, איננו חוזר, זה לא מעכב. ולכן הטור מפריד בין ראש חודש והנוסח של ראש חודש, יש בו ספק בגמרא, יש פה כמה וכמה ספקות על הפתיחה ועל החתימה ועל החזרה. אז בעזרת השם נשאיר את זה ליום ראשון, יש פה כמה וכמה דברים לדור.